שמי מיטל, ואני מנהלת את מוקד המחירות בחברת שטראוס מים. אני מנהלת 5 מנהלי צוותים, אחמ"שים, נציגים בכירים. התפקיד שלנו בתור מנהלים זה לגרום לנציגים להרגיש טוב, ואנחנו עושים בשביל זה הרבה. מבחינתי להיות כמה שיותר בשטח, להיות קשובה למה שקורה, ולדעת בדיוק מה עובר עליהם, זה סוד ההצלחה. הרצון הזה לעמוד ביעדים ולהצליח, וגם לעשות הרבה מאוד כסף, מביא אותם לשם. האווירה במוקד היא אווירה של בית שני. מוקד מלא אקשן, מלא התלהבות, מדביק את האחרים, וזה מה שאנחנו כל הזמן מייצרים. עובד מרוצה זה עובד שוגה בהצלחות שלו. זה עובד שמביא חברים לעבוד בשטראוס מים, וזה קורה לא מעט. אני נהנית מעבודה בטירוף, אני באה כל היום עם אנרגיות חדשות. אנשים שנמצאים במוקד, האנשים שאני מנהלת, בזכותם אני מתמלאת כל יום מחדש. זה מכניס אנרגיות, זה האדרנלין בדיוק שאני מדברת עליו, שגורם לזה להיות ממש כיף ולהרגיש כיף בעבודה. בואו להיות חלק ממשפחת שטראוס מים. שילחו קורות חיים דרך האתר שלנו.